יום אחד חפרתי באתר ארכיאולוגי ב-443, בקברי מה שחושבים, קברי המכבים, לא משנה, קברי ה-80, מצאנו שם גלוסקמאות, רואים את זה עד היום שם. הגיעה משלחת של חרדים, עשו לי פול סדנו, רצו לעצור את החפירות. כן. ניגש אליי הרב רביץ, הגיעו כל חברי הכנסת החרדים, ואומר לי, מה שמך בחור צעיר? הייתי אז צעיר. אז הוא אומר, אמרתי לו, שמעון ריקלין. אז הוא אומר לי, אתה בן של חיים ריקלין? אז אני אומר לו, כן. הוא עצר את כל הסיפור, נפל על צווארי, חיבק אותי. הוא אמר לאריה דרעי ולכל הזה, חברים, אנחנו סיימנו פה, הם הלכו משם. נכון. אני לא יודע מה הם עשו, כנראה הם עשו כל מיני דברים, כן. שנתנו לי פטור אחרי כמה עשרות שנים. כן, כי ברית...